חברים, שקוף. חברות, משקיף. בשיעורים, בעיקר שקפים. מבחנים, שקופים. ציונים, אולי רק עם המשקף. ואני שקוף. כן, קצת שקוף. לא קורה לכם לפעמים? אולי עבר עליך עוד יום חיוור, ואתה מרגיש שלא רואים אותך. פעם התרגשת לעלות לתיכון, חשבת שזה יהיה מיוחד. ולמה שזה לא יהיה מיוחד? למה להיות שקוף? אצלנו בגימנסיה תוכל לבחור מה שבאמת מעניין אותך. ולא צריך לרוץ, אצלנו מתחילים ללמוד ב9. בתיכון גימנסיה אתה לא שקוף, רואים אותך. תיכון גימנסיה, חוויית לימודים אחרת. לפרטים והרשמה, חייגו עכשיו 1-800-32-22-22.